חופית, נכון? אז חופית, בואי תספרי לנו על שלושת הממדים, מאיזה זווית את מכירה אותה. טוב, אני מכירה מזווית מאוד מעניינת, ברוך השם, טיפול שהציל ממש את אחותי, היא שכבה בחוסר תנועה, ותוך כדי טיפול היא קמה. מה קרה לה? הייתה בת 14, סוף כיתה ח', ילדה מאוד ביישנית, עדינה, בחברה שהיא לא כל כך הספיקה להכיר, כי עברה בית ספר, והיא הלכה עם חברות לבריכה, קיבלה מכה בראש, באה בריכה, מהכדור שצף במים, והספיקה להגיד לחברה שלה, וואי, גם בפעם הקודמת זה קרה לי. גם נתתי לעצמי את המכה הזאת בראש. ובהדרגה אחרי שעה-שעתיים היא חזרה הביתה, היא אמרה לחברות, כואב לי הראש, היא הייתה בחוסר, היא לא הבינה מה קורה איתה, אבל היא הגיעה עד הבית, ברכב. היא באה הביתה, צנחה על השטיח, לא הייתה מסוגלת כבר לעמוד, היא תמצא מאוד מאוד להחזיק את עצמה, היא הגיעה במצב של עילפון הביתה. היא לא הצליחה לדבר, היא רק רצתה לישון ולא תפקדה בקיצור. הגיעה לבית חולים, אחרי כאבי ראש עצומים עצומים, שזה הרבה יותר מזעזוע המוח היה. ואין לרופאים שום תרופה, מנסים הכל, ניסו להוציא לה כבר חומר בין העצמות, חוט שדרה. כן, מעמוד השדרה. לא ידעו מה זה. והיא, כלום, בהתחלה היא עשתה לנו כן ולא עם הראש, אחר כך עם העיניים, היא הפעפה עם העיניים כן. היא הייתה מאושפזת ולא הגיבה? לא, יותר ויותר... איבדה את ההכרה. איבדה בהדרגה את ההכרה וגם את התקשורת. גם אם היא הייתה בהכרה, היא פחות ופחות תקשרה. טוב, הגיע המצב שגם זה לא, פשוט אפילו לא מעדן בפה, טפטפנו לה מעדן כדי להחיות אותה. ובית חולים אמרו שמחר בבוקר היא מופנית כבר לפסיכיאטר, הם לא יודעים, אין להם מה לעשות, ניסו להביא לפסיכולוגית שתספר על סיפורי ילדים ותנסה לפתוח אותה. שום כלום עפעוף בעיניים, כלום, בן אדם מת, חס וחלילה, כמו מת. ישבנו ובכינו פשוט, לא ידענו את נפשנו, וזה קרה תוך יום-יומיים, 3 אולי, מהמכה. מהמכה זה לך וידרדר. היא כאילו נכנסה למצב של קיפאון, לא רוצה, שום יחס עם הסביבה. אני כאחות כביכול בכורה, לא בכורה באמת, אבל כזאת שמחזיקה. דיברתי עם מטפלת רגשית, גם הכנתי את כל המזכירות שבשעה 12, כי זו השעה היחידה שהצליחה להגיע, 12 בלילה, תבוא לכאן מישהי, אף אחד לא נכנס לחדר, על אחריותי, של אף אחד לא יפתח עליה פה, כי היא תיפגע ואני רוצה שהיא תעבור בביטחון לפה ותיכנס, כמו אורחת. והיא באה ועשינו טיפול, היא הכינה את הפתקים, קצת עזרנו לה, כי זה היה קצת מסובך, היא הייתה פשוט שוכבת במיטה לא תקשרה. בן אדם ישן, בן אדם מעולף, כלום. לא תקשרה. והתחלנו את הטיפול, בהדרגה עשתה את זה מאוד בעדינות, היא קיבלה מאוד הכוונה מהמורה שלה, והדרכה מדויקת למצב הזה. תוך כדי הטיפול, כשהטיפול התחיל להתקדם, ברוך השם, עם הרבה הקדמות, טיפול מאוד עדין ורגיש, היא פתאום פתחה את העיניים, הסתכלה, היא הכירה אותנו, הסתכלה, עשתה פרצוף של כאילו פנים מעוותות, ממש, עשתה ככה. כאילו לא רוצה... קודם כל אני לא רוצה לראות אתכם, ואחר כך כאילו, לא, אני סגורה, אני לא רוצה, תעזבו אותי. והיא התיישבה על המיטה. היא התיישבה ממצב שהיא לא פתחה עיניים. וואי. היא לא הזיזה את הפה, והיא עשתה פרצופים עם הפה, והבעות פנים, וכמה, וסוג של דחפה לי את היד, שאני לא אעשה עליה את הטיפול. סיימה, היא לא נלחמה איתה בטיפול, היא סגרה את הטיפול יפה בצורה חיובית, נשכה אותה, אמרה לה שמאחלת לה בהצלחה ואנחנו רק לטובתך כאן, ונתנה את ההרגשה החברית. למחרת הילדה קמה, פתחה את העיניים, לא דיברה אומנם, בהדרגה הדיבור ובהתחלה המחשבה חזרה אליה, התפקוד של הגוף, בהדרגה היא התחילה לרצות ולבקש דברים במבטים, אחר כך בתנועות, אחר כך היא חזרה לדבר לאט לאט מילים, משפטים, היום היא לומדת, ברוך השם. וזה רק טיפול אחד? לא, המשכנו עוד טיפולים, אבל הטיפול הזה היה חזק. ומה ששם היה הנקודה, היא אמרה שהיא כאילו אמרה לעצמה, עשיתי לעצמי את זה שוב. ובגלל שאני עשיתי לעצמי את זה שוב, את המכה ואת מה שגרמתי לעצמי, אני לא בסדר, ולכן לא מתאים לי, אני לא ראויה בעצם להיות בחברה הזאת, אני בעצם לא ראויה לחיות.
וואי. סגרה את החיים מעצמה. ראיתם, הילדה חזרה לעצמה. חזרה, ברוך השם, לומדת, מתפקדת, מאושרת. מדהים. יש לך עוד איזשהו ניסיון ממך? טיפלתי במיגרנות של בעלי זה אני רוצה לשמוע. שנים, שהוא סבל ממיגרנות, הוא חשב שזה מעודף לימוד ומקריאה וממאמץ של העיניים. אז זה היה ממש רגשי, בהדרגה, ממש בהדרגה עבר לו, ברוך השם הוא לומד, הוא קורא. כי למיגרנה אין לך פתרון, יש לך כדור שמרגיע, אבל אין לך משהו מרפא. כן, הוא אחרי, ברוך השם 1000 פעמים. הרבה שנים הוא זה. בלי כאבי ראש, ששכח מה זה כאבי ראש. זה היה משלושת הממדים. רק, בלי שום דבר אחר. וזה גרם לך לבוא ללמוד. עוד הרבה דברים שהספקתי עוד לטפל בילדים, בעצמי, בעיות אור, ילדה שלי שלא תפקדה בכלל, לא תקשרה עם הגננות, גננות מקסימות, עם ירד שמיים, כלום, לא. סגורה בתוך עצמה, ובטיפול יצא טיפול אחד, שעשיתי אותו בצהריים, ובערב הילדה הזאת שהייתה עצובה ומכונסת, התגלגלה מצחוק ברמה שהיא נפלה על הרצפה מרוב צחוק, היא הייתה גן טרום חובה, ויצא שם בטיפול שהיא ראתה 2 ילדות רבות, חברות שלה, לא היא, ואף אחד לא התערב, אז היא הסיקה מזה שהיא לא מוגנת גם, ואם מישהי תפגע בה, אף אחד לא ישמור עליה, כי גם עכשיו אף גננת לא ראתה והתערבה, אז היא בעצם סגרה את עצמה ולא דיווחה ולא שום. כמה טיפולים? קצת, ממש מעט. והיא נפתחה. היא נפתחה והיא כן מדברת. את ממליצה לטפל בזה. אני לא הולכת לרופאים יותר. אשרייך, תודה רבה.